בשם השם נעשה ונצליח. בזכות רבינו הקדוש, בזכות רבי נתן, בזכות כל הצדיקים. רבי נתן בליקוטי הלכות, הלכות ריבית, הלכה ה' אות ט' ז', מביא מדרש בפרשת בראשית, פרק ח', וזה לשונו: אמר רבי סימון, רבי סימון אמר, בשעה שבא הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם הראשון, נעשו מלאכי השרת קיטים קיטים וחבורות חבורות, מהם אומרים אל יברא ומהם אומרים יברא. כשהקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם הראשון, אז מלאכי השרת נעשו קיטות קיטות וחבורות חבורות, מהם אומרים שהקדוש ברוך הוא יברא את האדם ומהם אומרים שלא יברא. אומר המדרש, הדאוד הכתיב, זה מה שכתוב בפסוק: חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. היינו, חסד, הכיתה של מלאכים של חסד, אמרו יברא, שתברא את האדם. למה? בגלל האדם הוא גומל חסדים. ואמת, הכיתה של מלאכים של אמת, אומר אל יברא, אומר לקדוש ברוך הוא אל תברא את האדם. למה? שכולו שקרים. צדק, הכיתה של מלאכי של צדק, אומר יברא, שיברא את האדם. למה? שאדם שהוא עושה צדקות. שלום אומר אל יברא, הכיתה של שלום אמרו שלא יברא את האדם. למה? שהוא כולו קטטה, הוא כולו מריבות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל אמת, לקח את האמת והשליחו לארץ. הדאוד הכתיב, זה מה שכתוב בפסוק: ותשלך אמת ארצה. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא: ריבון העולמים, מה אתה מבזה את הכסיס על תרסאי שלך? דהיינו, מה אתה מבזה את החותם שלך? הרי חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת, אז למה אתה ככה מבזה את האמת שאתה משליך אותו ככה לארץ? אז הקדוש ברוך הוא אמר: תעל לאמת מן הארץ. לא, שהאמת יעלה בחזרה מהארץ. הדאוד הכתיב, זה מה שכתוב בפסוק: אמת מארץ תצמח. עד כאן לשונו הקדוש של המדרש. שואל רבי נתן, והוא תמוע, הוא תמוע מאוד, איך שייך שהשם יתברך ישליך אמת לארץ? איך אפשר להבין? מה? בא מישהו אומר לך אמת, אז מה, מה? מה אתה משליך את האמת? הוא אומר לך דבר אמת, אז למה אתה משליך אותו? מילא אנחנו נשליך אמת, לא, אנחנו אוהבים לטייך, זה עבודה שלנו, אבל הקדוש ברוך הוא, הוא אמת, חותמו, אז הכל אמת. אז מה, למה אתה, הוא בא ואומר לך דבר אמת, אתה זרק אותו, משליך אותו לארץ? זה דבר, עד שצריכו מלאכי השרת לשאול ולבקש, מה אתה מבזה את החותם שלך? דבר שני הוא שאל, וגם קשה מאוד להבין, איך יהיה מחלוקת בין מידת האמת ובין השם יתברך? כי מאחר שהשם יתברך אמיתת רצונו לברוא את האדם, הוא ברא את האדם, אז אם הוא ברא את האדם, איך ייתכן שמידת האמת חולקת על הקדוש ברוך הוא? אם כן, איך שייך שהאמת יקטרג על זה, על בריאת האדם? הרי רואים שסוף פסוק הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את האדם, אז איך מידת האמת, הרי מי זה מידת האמת? זה מהקדוש ברוך הוא, אז איך הוא חולק על הקדוש ברוך הוא? על כל פנים, זה כבר את התירוץ להגיד בעל פה, בגלל שהוא קצת מעריך פה. והייתי אנחנו רוצים להגיע לדברים שנוגעים לנו. אז ההסבר על המדרש הזה, אומר רבי נתן, מה פה הייתה הכוונה של הקדוש ברוך הוא שהשליך מידת האמת לארץ? שזה ידוע כי יתרון האור מן החושך, כי יתרון האמת מן השקר, כי יתרון החוכמה מן הסכלות, כסלות. זאת אומרת, מתי רואים את היתרון של הדבר החיובי? דווקא מהשלילי. אם כל הזמן היה אור, כל הזמן היה טוב לאדם, כן? כל הזמן היה רק דברים חיוביים, אז לא היו אם רואים את המעלה של הדברים החיוביים. מתי אדם רואה את הדברים של החיוביים? מתי רואה אדם את הטוב של האור, שמגיע אור? שיש חושך בלילה. אז אדם רואה את היתרון של האור. אבל אם היה רק אור, לא יורים את היתרון של האור. כן, המלאכים למעלה, הרי שם זה עולם של אמת. שם אין שקר, שם אין יצרה, אין בחירה, שם אין ניסיונות, אין תאוות, אין מידות. אין שם שום דבר.
שם עולם של כולו טוב. אז המלאכים, מידת האמת באה וטענה, המלאכים טענו שמה כתרגו על, על בריאת האדם. מה היה כתרוג? שהוא כולו שקר. יש מדרש אחר שאומר, מה אנוש כתזכרנו ואין אדם כתפקדנו, הרי יעתי נמך תקמך, הוא ירגיז אותך, אז למה אתה הולך לברוא אותו? אז הקדוש ברוך הוא אמר, וכי לחינם נקראתי, וכי על חינם נקראתי רחום וחנון. אבל זה המלאכים לא מבינים את המושגים האלה, מה זה רחום וחנון? הם יודעים, כמו לפעמים רואים בן אדם פה בעולם הזה, אם אתה רואה אדם פקיד במשטרה, במס הכנסה, הוא אדם באמת תמים, ישר מאוד, הוא לא יודע חוכמות, הוא לא יודע להתכופף, לא ימינה, לא שמאלה, הוא יודע את התפקיד שלו, עושה וזה עושה, ולא שהוא רוצה להחיב לך, אבל הוא יודע, זה התפקיד שלו, הוא לא מבין חוכמות, הוא לא יודע. אז גם כן המלאכים בכזה מן בחינה, רק לצאת להמחיש, הם לא מדעים סיפורים, הם יודעים לפי אישורת הדין, אם יחתו, אז מגיע להם להשחית אותם, אז בשביל מה אתה הולך לברוא אותם? הרי זה מה שיקרה, הם יחתו, אז מה אתה הולך לברוא אותם? הקדוש ברוך הלך ושלח את האמת ארצה, בגלל שם הם לא יכולים לקלוט את אמיתת האמת של הקדוש ברוך הוא. בגלל מתי, כמו שאמרנו, מתי אדם רואה את הדבר החיובי דווקא מהשלילי, אבל אצלם אין שלילי, אז הם לא יכולים להבין את האמת אמיתה של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, שחנון אמר בלסלוח, זה הם לא יכולים להשיג. אז פה כן, ואתה שלכם את הארצה, פה בארץ, שזה עולם הבחירה, זה עולם של ניסיונות, והקדוש ברוך הוא, ומהם, מתוך בני אדם האלו יהיו צדיקים גדולים, כמו משה רבינו, כמו רבי שמעון בר יוחאי, וכאלו צדיקים גדולים בדרגה הזה, בדרגה ההם של משה רבינו ורשב"י, אז הם גם כן הרי נמצאים בעולם הזה, ויש להם גוף מגושם, ועוברים גם כן ניסיונות, ויש להם גם בחירה, וגם יש להם יצרים. אבל מה, הם זוכים להתגבר ולעמוד לפני כל הניסיונות, עד שהם זוכים להגביר את היצרה, להתגבר על היצרה ולהמית אותו, ויותר מלהמית אותו, ממש להפוך אותו למהלך קדוש, כמובן בליקוטי מרן, שיש כזה דרגה של צדיקים שזוכים להפוך את היצרה למהלך קדוש. זה דרגות עצומות מאוד, שזה מעטים צדיקים שזוכים לכאלו דרגות, כמו משה רבינו, כזה דרגה כמו רבי שמעון בר יוחאי. אז הם כן יזכו לברר את האמת האמיתית של הקדוש ברוך הוא, שבאמת הקדוש ברוך הוא, לפי שאנחנו חוטאים, אבל אם כל זה נכון לפי האמת, לפי שורת הדין מן התורה, באמת הנפש החוטאת היא תמות, אין מה לעשות, חטאת, נגמר הסיפור. אבל הם זוכים להשיג את מידתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא נכון לפי האמת הפשוטה זה באמת כך, אבל יש אמת אמיתית, ובעזרת השם בהמשך השיעור לאט לאט יתבהר ויתבהר יותר ויותר, אבל העיקר לעובדה למעשה מה שנוגע לנו. אז זה הפירוש של המדרש, שהמלאכים באו וטענו שהקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם, באו המלאכים ואמרו, למה אתה הולך לברוא את האדם? הוא כולו שקר, הוא יחטא לפניך. כך הקדוש ברוך הוא את האמת, זה היה כיתה של מלאכים שנקרא עם האמת, הוא לקח את האמת והשליך אותו לארץ. באו מלאכי השרת ואמרו, מה אתה מבזה את החותם שלך? הרי חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. הקדוש ברוך הוא אמר, בסדר, תעלה אמת מן הארץ. דהיינו, מה זה שהוא השליך ומה זה שהוא אמר תעלה? מה המונח פה? אבל הוא אמר להם, פה אתם לא תבינו את האמת האמיתית שלי. רק בארץ, שאיפה שיש בחירה, איפה שיש ניסיון, איפה שיש יצרים, פה יתגלה האמת האמיתית שלי. אז דווקא מפה יעלה האמת, מן הארץ יעלה האמת, אז יוכלו להגיע לאמת האמיתית של בור עולם. עד כאן הפירוש על המדרש. טוב, אבל רבותיי, מה זה נוגע לנו? אף פעם רבי נתן לא יגיד פירושים, מה שנקרא וורטים יפים ופירושים יפים, שזה לא נוגע לנו למעשה. כל מילה בליקוט הלכות תמיד הוא מוריד לך, שאתה, יעקב, משה, רוני, כל אחד ואחד ימצא את עצמו כל שנייה וכל רגע במאה ושכי כל ימי חייו, בין בעלייה ובין בירידה, ימצא את עצמו בתורה הזה, במדרש הזה, שזה תורת חיים. התורה היא לא תורה היסטוריה, מה היה, להגיד פירושים על התורה. אבל מה זה נוגע לי?
מה זה ייתן לי עכשיו? כל התורת רבנו זה להראות לך שהתורה היא תורת חיים, תורת נצחית, שאתה יכול להוציא מהפסוק הזה, מהמדרש הזה, מהפירוש הזה, איך אתה עכשיו חי יום יום, רגע רגע, בעלייה ובירידה בכל מצב. ובוא נשמע עכשיו מה אנחנו לומדים מהמדרש הנפלא הזה לפי פירוש רבי נתן. וזהו, כן, וזהו, הן אמת חפצת, יש פסוק בתהילים, הן אמת חפצת ותוכות ובסתום חוכמה תודיעני. כי עניין זה שכתבנו למדרש, מי שחפץ באמת לאמיתו לחוס על תכליתו, מי שרוצה לרחם על התכלית שלו הנצחי באמת, ולבלי להטות את עצמו, ולא להטות את עצמו, ויותר נכון לא לתת ליצרה להטות אותו, הוא יכול, כל בן אדם יכול להוציא מזה, מהמדרש הזה, לפי פירוש רבי נתן, עצות אמיתיות, התחזקות עצום מאוד, עד אין קץ ותכלית, באופן שכל יהודי באשר הוא שם יישאר על עומדו, להישאר קיים בנקודת האמת המושרש בו. וכל יהודי, כמו שדיברנו שבוע שעבר, זה נשמה קדושה, אז שאף יהודי בעולם לא ייפול בדעתו ויתרחק מהקדוש ברוך הוא בגלל כל מיני דברים שעוברים עליו, אפילו רחמנא ליצלן עבירות שעוברים עליו, ואפילו עבירות חמורות שבחמורות, גם כן לא ייתן לו להתייאש, אלא תמיד יתחזק ויתחזק בקדוש ברוך הוא, עד שיזכה לחזור בתשובה שלמה ויזכה להיות צדיק אמיתי. כל יהודי, מדברים עם כל יהודי, בלי יוצא מן הכלל, ולא יוכל, ועל ידי העצה הזאת שהקדוש ברוך הוא זרק את האמת לארץ, לדי קטה לאמת מן הארץ, מהעצה הנפלא הזאת, לא יוכל להטרידי, לא יוכל להטריד את אף יהודי בעולם, ולא לבלבל אותו, ולא למנוע אותו בשום מניעה והסתה ודחייה בעולם. אפילו מי יעבור עליו מה? אפילו מה שלא יעבור על הבן אדם, הוא מסכן נמצא בהודו עכשיו, נמצא, אני לא יודע איפה, איפה שלא יהיה, רחמן על הצלן, השם מרחם, עם העצה הנפלא הזאת, אם יהודי ידע את זה, שום דבר בעולם כבר לא יטריד אותו וימנע אותו מלהתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא יחר מכל מקום להתקרב לשם יתברך, וממש להפוך להיות צדיק גמור, צדיק גמור. זה נראה בעינו כמו סיפור אגדה כזה, אבל זה אמת לאמיתו רבותיי. תקף תשמעו. וממשיך ואומר, הלאה, ועדיין הוא לא מסתפק עם הירידות, ואפילו אם יודע בעצמו שמצב מקולקלים מאוד ורחוק, כמו שרחוק מהשם יתברך בתורתו, ואתה יודע בכפחה כמה אתה רחוק מאוד מאוד מהשם יתברך בתורה. ועוד נוסף לזה, נוסף לכל הצרות האלו, נוסף לזה עובר עליך ייסורים מענים ומייסרים אותו בכמה מיני עינויים ואיסורים, רחמן עצם שעובר על אבים, עם שלום בית, עם ילדים, עם פרנסה, חובות, בלגן, עם הכנסה, וואו, תשאל. נו? וכל מיני דחיות למנעו ולהרחיקו מנקודת האמת מתוך חס ושלום. והנה האדם אומר, הנה, באמת. צד אחד אני כזה פגום, צד אחד אני כל כך רחוק. וכל מיני חזלים, כל מיני אמרות בגמרא ובזוהר, ובכל מיני ספרי מוסר וכל מיני צדיקים שומרים, אחד כזה אין תקווה יותר, אחד כזה הגיהנום ייגמר והוא לא ייגמר, אף פעם לא יצא משם, וכולי וכולי, כל מיני אמרות. וזה הכל אמת, הכל מה שכתוב הרבות על זה אמת, אבל זה אמת לא מבורר, אומר רב נתן, זה אמת הפשוטה, אמת הפשוטה של התורה, נכון? תקים נשמע רבותיי, לאט לאט ניכנס לזה יותר ויותר, ותראו מפסוקים, מאמרות חז"ל, כמה הדבר הוא חזק מאוד, העצה הנפלאה הזאת. אז לכאורה, לפי האמת הפשוטה, אז זה מרחיק אותנו, זה מרשל אותנו, ולא רק אנשים פחותים, אלא אפילו אנשים גדולים רואים הרבה פעמים יש להם נפילות בדעת, ועל ידי זה זה גורם להם להתרשל בעבודת השם שלהם, בדרגה שלהם, והכל לפי מידת האמת, הכל בגלל מידת האמת. אבל עם העצה הנפלאה הזאת אומר רבי נתן, עם כל מה שעובר, שום דבר בעולם, ואף על פי כן לא ישמע לזה כלל, רק יסתכל בכל פעם על נקודת האמת, דהיינו האמת אמיתית,
ויאמר בליבו אף על פי כן. איך האמת לאמיתו? ועל ידי זה יתחזק תמיד ויישאר קיים בנקודת האמת. והעיקר, אומר רבי נתן שמו טוב, שימו לב מה הוא אומר כאן, והעיקר שהאמת לא ימנעהו מהאמת אמיתי. אומר רבי נתן, כי עיקר הריחוק של כל אחד, כי עיקר הריחוק של כל אחד, של כל יהודי, מעצם האמת אמיתו, הוא על ידי האמת בעצמו, כאשר רואים בחוש. בואו נלך באופן קיצוני, כמו דרך רבינו ודרך רבי נתן, ואחר כך נעלה. שאלו אותי כמה פעמים אנשים שרחוקים לגמרי מתורה ומצוות, מה שנקרא היום חילונים, אני לא מסכים עם המילה הזה, אבל כדי שתבין למה אני מתכוון, אנשים רחוקים לגמרי מתורה ומצוות, באו אליי ושאלו אותי שאלה קשה מאוד. מה השאלה? חשבתי מידע שבטח אני פה אקבל בזיונות, אני לא יודע לענות. טוב, מהו השאלה? אומר, לשמור שבת עדיין לא יכול לשמור שבת, אבל אני אחקוד בו גטל את עצמי לנו יכול. מה דינו? האם מותר לו להניח את הצלת תפילין כל בוקר, אף פי שעדיין לא שומר שבת, או זה כאילו משקר? אז באמת, מה פתאום פה השאלה בכלל? איך לא מתעורר כזה שאלה? זה בא ממידת האמת הפשוטה. אז כאילו זה באמת נראה כאילו אני משקר. מה, אתה לא שומר שבת, אתה מניח את הצלת תפילין? מה אתה עובד? על מי אתה עובד כאן? אתה עובד על עצמך? אתה עובד על הקדוש ברוך הוא? מה זה? מה זה העניין הזה? כמו שאמר לי יהודי של שום בשיעור תורה, לפי הדיבורים פה, אז אמר לי שחבר שלו, שעדיין עוד פוסח על שני הסעיפים, הוא עוד פה, עוד שם, הוא לא מצליח את זה בית הכנסת, ומצד שני, עדיין הוא מסתכל בטלם בלוויזיה. אז אמר לו הרב הבית כנסת, לא חסיד מרשפס, אמר לו, מה זה איתך? תחליט, או אתה בא לבית כנסת, או אתה מסתכל בטלוויזיה, שניים ביחד זה לא עובד ככה. תחליט, איפה אתה? נו, אז מה אתם חושבים קרה? מה שצריך לקרוא, הוא עזב את בית הכנסת, הלך הביתה. אבל בוא רבותיי, מה האמת? מה האמת אמיתית? בוא קודם נמחיש לכם בדי השמיות. אני אגיד את הפתרון שלי ובוא נשמע אם אתם מסכימים איתי או לא. אני אומר ככה, אם קרה חלילה וחלילה של האדם בטעות, לא משנה בטעות או במזיד, שווה פה שמשה בבית הכנסת, אם ישאל לי הייתה, אני אגיד, אתה יודע מה, אם כבר שברת אחת, תשבור פה את כל השמשות. פשוט. זה הייתה הכי טובה. מה, אתם מסכימים איתי? מה אתם אומרים? אתם צוחקים, זה מגוחך. זה מי שאומר כזה הייתה, זה מי שגינה. אתה נורמלי? בגלל ששבר אחת, תשבור את כולם עכשיו. מה עשה? אבל פה אנחנו כולנו צוחקים, וגם באמת זה מאוד מגוחך. זה באמת שיגעון אחד גדול. מה הייתה? צריך להגיע שמש פה לרב, אני יודע מי בא לבית פה, ולהגיד, בבקש סליחה. ולהוציא 100 שקל כמה שזה עולה, ותשלם. או תביא בעצמך את הזג, או תביא את החלון הזג, ותתקן. אבל לא תשבור עכשיו את הכל. אבל כמה שאנחנו צוחקים, וזה נראה מגוחך, אבל ככה ברוכנית כל הזמן אצלנו, יום יום. יגאל רגע מקודם עשה מה שעשה, עכשיו הוא הולך לבית הכנסת. מה אתה הולך לבית הכנסת? מה פה שאלה? מה אני הולך לבית הכנסת? בגלל שמקודם שברתי משהו אחת, כעסתי, או אני יודע מה, עשיתי שטויות, אז עכשיו גם אני אעשה עוד שטויות, כי גם אני הולך למנחה עכשיו? זה האמת למיתו. וכן כל אחד במדרגה שלו, זה יכול להיות צדיקים גדולים, כל אחד במדרגה שלו, קורה דבר כזה, בגלל שהוא מנע את עצמו מאיזה עבודת השם, אז עכשיו הוא נחלש דעתו וברפיון כזה. מה אתה ברפיון? מה אני ברפיון? תראה. מה תראה? זה חלון אחד, אז אתה צריך לשבור עוד חלונות. מספיק ששברת שמשה אחת, זה צריך תיקון. תתקן, תבקש סליחה, תעשה תשובה. אז מה אתה הולך לשובר הלאה? זאת אומרת, כל הרפיון, כל ההתרחקות, כל אחד בדרגה שלו, במכינה שלו, מה גורם לו? האמת גורם לו. היינו פעם בפרדס, היה בבני ברק, בהתבודדות, היה ביום, בתמוז, אב, היה מאוד חמסים גדול. פגשנו שם אחד המנהלים, שהוא מסכן, עבר השואה, לא עלינו ללחם, איבד שם משפחה. כזה יהודי, אנחנו לא דנים, אי אפשר לדון אחד כזה. אי אפשר לדון אף יהודי, ודאי לא יהודי כזה. אז היו לנו בקבוק עם שתייה קרה, קיבלנו אותו, אמרנו, בוא תשתה. ביקשנו, תברך.
מה אני אברך? אני אשקר עליכם, אני אשקר על הקדוש ברוך, אני אשקר על עצמי? הוא בא עם מידת אמת. אומר, אני אומר על עצמו, הוא כופר. לא שבת, לא כיפור, אוכל נבלות וטריפות, אוכל בשר לבן. טוב, לא דיברנו. דיברנו, אי אפשר אחת אחת, זה... הוא גם כן מבוגר כבר, וכן. אבל מה אני אמרתי לעצמי? בלי קשר אליו. אבל זה שהוא מסכן חי ככה, כל החיים שלו חי שקר אחד גדול. כל מה שהוא עושה זה שקר, וגם הוא עובר על התורה זה שקר, זה חיים של שקר. אם היה זוכה עכשיו מברך ברכה, זה אמת, יהודי צריך לברך. היה פעם את רגון מבינה, לא יודע בדיוק מה היה שם, אבל לא משנה, נגיד את זה בצורה כזו, שנבין את זה. היו צריך איזה בעל מלאכה שם, קראו לה איזה בעל מלאכה. והוא מסכן יהודי שהשתמד, הלך לכופר, טבע לנצרות השם הרחם. הוא ביקש כוס מים מהמשפחה. הגאון מווילנה שמע את זה מהחדר שלו, קפץ מהר, רץ למשפחה, אמר לבני הבית, אל תיתנו לו רק שיברך. והוא שמע. אז הוא פרק בצחוק גדול. הוא אומר, פונה לרב, מחילה מכבוד הרב, זה הבעיה שלי, הברכה הזה, יברך, לא יברך. הוא כבר משומעת. אז הגאון אמר לו, בוא בני יקירי. אומר, יש לך טעות גדול. אתה חושב, כשאתה משומעת, אז איתך יש איזה דין וחשבון מסוג אחר. כשעוסקים איתך איזה עסקת חבילה אחת, על משומעת. מה אתה יהודי כמו כל היהודים, אתה תיתן דין וחשבון על כל מחשבה דיבור מעשה, גם על הכוס מים הזה ששתית ולא בירכת, גם תיתן דין וחשבון, כמו אני. הוא שמע את זה, חזר בתשובה. אדם חושב שזה משהו, איזה עסקת חבילה אחת. אני חילוני, אך טוב. או אני ככה, אז ככה. אין כזה דבר. זה השטויות במיץ עגבניות גם לא. אין כזה דבר. זה בדיוק אותו משל. אני אגיד לך משל יותר חזק, שתצחקו עוד יותר. בא גנב פעם אחת. בא גנב למישהו באמצע הלילה. פרק טוב. פתאום הבעל בית מתעורר. רואה כבר גנב מלא כבר סל. סל שלם, דברים שם. ככה הגביעות. ואת הפרוטים של אשתו, אמר מחילה, גנב, בוא רגע, תשמע, כבר אני רואה שאתה גנבת, אז רק תעשה איתנו חסד, תן לנו, לני ולכל בני הבית, תשאר פה עד הבוקר, בעזרת השם בבוקר, אני הולך איתך לטאבו, מביא לך את כל הדירה, ואני ואשתי והילדים, כולם יהיו עבדים שלך. למה? בגלל שכבר גנבת, אז יאללה, תיקח כבר הכל. אבל ככה אנחנו עושים עם היצרה. היצרה מכשיר אותנו במשהו, אפילו עם הרבה, אז אנחנו אומרים, הננו לך עבדים, טוב, אנחנו כבר עבדים שלך. מתייאשים לגמרי. מה הקשר? אבל רבותיי, זה קל לדבר. וזה קל לשמוע פה, ברוך השם, את כנסת יפה, מואר, מיקרופון. מרגישים טוב. אז קל לדבר על זה וקל לשמוע את זה. וכולם מבינים כמה זה מגוחך, כמה באמת היינו מגוחכים עד היום הזה. אבל כולנו שנזכר מה היה כשהגענו עכשיו לרגע הזה לשמוע את הדיבורים הנפלאים האלו, מה היה? זה כל הזמן קורה לנו, שכל הזמן הגנב בא וכל הזמן אנחנו מוסרים לו את הדירה ואת הכל, כל הזמן מתייאשים לגמרי. זה המציאות, זה כולם, וזה יוצא מן הכלל. אז מה עושים רבותיי? אז בואו נראה, בואו נמשיך קצת הלאה. אז אומר כך, אז אומר כך, שצריך מאוד מאוד להיזהר מאוד מאוד שהאמת לא ירחיק אותו חס ושלום השם יתברך בתורתו הקדושה, שמידת האמת, ואיזה מידת האמת? האמת של תורה, שלא ירחיק אותך. צריך לדעת להבין מה באמת כל הדברי חז"ל, וכל דברי הזוהר, וכל הרשת חוכמה, וכל הצדיקים שמדברים מוסר, ומוסר ככה, שממש נוקב עד התהום. מה באמת הכוונה של כל המוסר? לא בשביל להרחיק אותך, להגיד לך, תצא. אלא הכוונה האמיתית זה שלא תעשה, שלא תיכשל בעבירות האלו. ותבקש הרבה לרחמים הקדוש ברוך הוא שלא תגיע לזה. אבל מי שכבר הגיע לזה, אז עדיין זו לא הכוונה עכשיו שתתרחק בגלל זה ותוסיף חטא על פשע, אלא הכוונה היא
תעשה תשובה עכשיו, אבל ודאי לא הכוונה שתתרשל ממשהו בגלל זה, חלילה. אז עומד צריך מאוד מאוד להיזהר שהאמת לא ימחיק אותו חס ושלום השם יתברך בתורתו הקדושה. כי כל ההתרחקות, אומר עוד פעם רבי נתן, כי כל ההתרחקות והנפילות שבדעתו הכל על ידי האמת, מחמד שיודע בעצמו האמת שפגם וקלקל, בפרט מי שיודע שקלקל הרבה מאוד, וגם עכשיו הוא כמו שהוא, עדיין הוא לא יכול לעזוב את האבונות שלו, קשה לו. אדם לא יכול להפך ברגע אחד להיות צדיק גמור כבר. ועל כן אומר בדעתו, בגלל כל הסיבות האלו אומר בדעתו, הלא אני יודע האמת בעצמי, עוצם קלקולי. אז על מי אני עכשיו עובד והולך להתפלל, מחפש מניין דווקא והולך להתפלל קצת בכוונה? על מי אני עובד? על הרב, על החברים, על עצמי, על הקדוש ברוך הוא? הרי אני הרי מדלת על מת אמיתית שאני למטה למטה. אז מה הרמנטות האלו עכשיו? ועל ידי זה נופל בדעתו ומתרחק כמו שמתרחק רחמנא ליצלן. זה הסיבה שאנשים מתרחקים לגמרי. נמצא, אומר רבי נתן, שכל ההתרחקותו ונפילתו הוא על ידי האמת. אבל באמת צריכים להתרחק מהאמת כזה. אמת שאומר לך שאין לך תקווה, אמת שאומר לך שתמשיך להתרשם מעבודת השם, כזה אמת צריך להרחיק. צריך לקיים מה שהקדוש ברוך הוא עשה ואתה שלכם את ארצה. כי לא כך הוא האמת, שאתה צריך להתרחק בגלל אבונות. מספיק שעשית אבונות, עכשיו תראה, לא לעשות יותר. לא מדברים, אין הקדוש ברוך הוא בא בתרוני בריאותיו, לא מדבר על דברים שעדיין קשה לך. אבל יש הרבה דברים שלא קשה לך, יש הרבה דברים שאתה כן יכול לעמוד. או יש דברים שלכון בשלמות אתה לא יכול, אבל קצת אתה יכול. כמו שנסעתי לפני שנה, חזרתי מקצת נופש בבית חלקיה עם המשפחה, לקחנו טנדר. אז נסעתי בדרך, דיברתי עם הנהג, הדיבורים הנפלאים האלו, ובאמצע דיבורים אמרתי לו בשם רבי נתן, שרבי נתן אמר שכדאי לבוא לעולם הזה בשביל הרהור אחד פחות. כל החיים מערער בעבירות השם מרחם, רחמנא ליצלן. פעם אחת הוא זכה להתגבר ולא הרהר, אומר רבי נתן, בשביל פעם אחת שלא הרהר אתה היה כדאי לך לבוא לעולם. ומה באמת ההסבר? כי אפילו חלילה וחס הוא לא יחזור בתשובה. הוא ימות ככה עם כל ההרהורים של השם מרחם. זה ודאי יצטרך לעבור שם זיכוכים קשים ונורים שבאמת לא כדאי, באמת כדאי פה לחזור בתשובה. אבל מזכר הוא לא ידע, הלך כבר. עכשיו הוא מזכר עובר זיכוכים. אבל יבוא יום שהוא יזדכך, דבר נגיד, מה הלכלוך? שישפו אותו, הוריד את כל הזפת, נקי. זך ונקי. עכשיו מה הבא? עכשיו בא השכר. עכשיו בא השכר לעד ולנצח נצחים. אין סוף של תנוגים, ועד פעם אחת שלא ירר בעבירה. רבותיי, נגמר הנסיעה. אנחנו יורדים עם החבילות, כעבור כמה שעות אנחנו משימים לב שלקחתי, שאני יצאתי, שיצאנו מהבית, אז אשתי אומרת לי, תוציא הכל מהפריזו. ואני לא ידעתי שכבר הבא בתור כבר הכניס דברים בפריזו. ואשתי שכחה להגיד לי את זה, אז אני הוצאתי כל מה שיש בפריזו. ושמתי הכל בחבילות. אחר כך, אחרי כמה שעות, אנחנו רואים, רואים, יש פה דברים שלא שייכים לנו. אז אשתי אז נזכרה שכן, הוא כבר בא. זה לא היה יום חמישי, אז מה, אני אשר הוא בלי בשר, בלי דגים? אז מהר תלפנתי לנהג הזה, חשבתי אולי הוא נמצא בבני ברק. תלפנתי אליו. איך שאני מטלפן, שומע את הקול שלי, אומר, תשמע רבי ליאור, אני חייב להגיד לך משהו. לפני שאתה מבקש ממני, אני חייב להגיד לך משהו. מה אתה מדבר עכשיו? הוא אומר, אני הייתי בחור ישיבה, ופחות או יותר זכיתי לשמור על עיניים. התחתנתי, נהייתי אברך, למדתי שנה, שנתיים בכל, אחר כך הפרנסה אליה קשה מאוד, נהייתי נהג טנדר. אבל מאז שנהייתי נהג טנדר, ראיתי לשמור על עיניים, זה לא בלתי אפשרי. עזבתי את המושכות של העיניים שלי, הזכרתי אותם, חתמתי קבע ליצהרה, וזהו, העיניים שלו כבר, גמרנו. למה? בגלל שחשבתי, או לשמור עיניים או לא שומרים. אם אתה שומע, אתה שומע, אם אתה לא שומע. אם עשר פעם אתה נכשל, אז איזה טעם כבר יש לשמור. אז עזבתי פשוט, עזבתי את המושכות של העיניים שלי, נתתי אותם ברשות היצרה, שיעשו מה שהם רוצים, נגמר, מה לעשות? גיהנום, גיהנום, מה לעשות? בטח גיהנום יש כבר, אין מה לעשות, יאללה, שיסתכלו, שיהנו לפחות בעולם הזה.
אבל היום שמעתי חידוש. כדאי לבוא לעולם הזה בשביל הרהור אחד פחות. אז אליהו כבר זכיתי לשמור את העיניים שלי עשרות פעמים במשך כמה שעות. למה אתה מופקר? לא שהוא מופקר. היצרה עובד עלינו, מרמה אותנו, הוא משקר עלינו, אבל איך הוא משקר עלינו? עם האמת הוא משקר. הוא בא אליך, אומר, בין כך אתה לא יכול לשמור את עיניים ב-100%. אתה נהג, נוסע על הכבישים, יש נשים, יש פרוצות, מה, אתה יודע, לשמור את עיניים ב-100% אתה לא תיכל. אז יאללה, אז בין כך המנגל כבר מכינים לך למעלה. אז יאללה, לחשבון הזה, יהיה עד הסוף. אבל זה שקר, זה רמאות, זה לא נכון. קודם כל, הפעמים שאני נכשל, אפשר לבטל את המנגל, אפשר לבטל. יש, גם פה אפשר לבטל את הזמנה, נכון? וגם שם אפשר לבטל את הזמנה. איך? תעשי תשובה. תעשי את התשובה, נמחק. אם אתה זכית לעשות תשובה מאהבה, אז זה נהפך לה לזכות אפילו. אבל מה? אבל מי לא יכול לשמור קצת על העיניים? כל אחד יכול לשמור קצת על העיניים. רק אף אחד לא יודע את הסוד הזה, שקצת לשמור על העיניים זה גם כן משהו. זה לא משהו, זה הכל, זה התכלית של הבריאה. איך אמר פעם הרב גלינסקי, שמעתם על הרב ינקלה גלינסקי? לא שמעתם, הרב איתן לא שמע. זה מגיד. כמו הרב שמדרון, הרב שפשיר ילדביץ', אז גם הוא שלושה, הוא חי, יבדל לכם טוב ארוכים. הוא בא מברדוק. אז הוא פעם נכנס לרב מפונביץ'. הוא מגיד שמאוד מרבי מצחיק את הציבור. הוא אדם ירא שמיים, צדיק, ראש ישיבה. הוא פעם נכנס לרב מפונוביץ'. הרב מפונוביץ' אומר, רב יעקב, תגידו לי, יש על השולחן מנורה שיש שם 5 נרות, כולם דולקות עכשיו. בא אחד ומחבא 2. 2 הוא מחבא. אז כמה נשאר? מה אתם אומרים? אמרו 3, כמו שכולכם אומרים. אמר לו הרב מפונוביץ', טעית רב יעקב, נשאר 2. למה? כי 3 אלה שדולקים בסוף עוד מעט זה ייגמר, עוד חצי שעה זה נשרף, נגמר. 2 שחיבית זה נשאר. מה המוסר השכל בזה? כשבא לך רחמן צאן לעשות איזה עוון, מסתכל, לכעוס, לדבר לשון הרע, אם אתה מדבר, מסתכל, כבר שרפת, זה הגמרא, שרה. אבל אם אתה התגברת, נשאר לך. אבל נשאר לך נצח נצחים, רבותיי, נצח נצחים. ראיתי פעם אחד הצדיקים אומרים כך. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה כולה בשביל ברוך הוא ברוך שמו אחד. היה, יותר נכון, היה כדאי, כך הוא אומר, היה כדאי לבורא העולם לברוא את הבריאה כולה, לא יהיה משה רבנו, לא יהיה אברהם יצחק ויעקב, לא יהיה תורה, לא יהיה מצוות, כל היהודים כמו הגויים, כל היום אוכלים המם, כמו סוס, כמו פרה בעורבה, ברפת. כל היום אוכלים, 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 אוכלים ושותים. אפילו שכל היהודים, רחמנא ליצלן, היו ככה. אבל פעם אחת, במשך 6,000 שנה, אמר יהודי, ברוך הוא ברוך שמו, היה כדאי לבורא עולם לברוא את הבריאה כולה. בואו רבותיי, בואו נמחיש. זה עדיין לא מצלצל משתיק, זה לא קולטים עד הבריתו. בואו נגיד לכם, כמה יש לעני בכספת שלו? אין לו לא כספת ואין לו כלום. אדם שמתפרנס בכבוד, יכול להיות שיש לו בכספת במשך 10 שנים, איזה 10,000 דולר בצד, יכול להיות. אם הוא יודע לחיות בצניעות ובקמצנות ממש, אז הוא יכול. במשך 10 שנים יכול להיות שיש לו משכורת כל חודש, זה 1,500 דולר, לא, הוא ואשתו מסתפקים, ו1,000 דולר מספיק, 500 דולר שם בצד, עשו את החשבון כמה יצא, ככה, יש לו. כמה יש לאדם עשיר בכספת? או, יש לו בטח 50, 150 אלף, 500,000, מיליון, תלוי, איזה, כמה? במה מדובר? היום אומרים מיליונר, יש לו כבר מיליונים שם. אם מדברים מולטי מיליונר, דובר כבר במאות המיליונים. כן? אם מדברים ממלכים, או איזה הוצאות יש להם, מלך ירדן, מלך שמה, זה, איך קוראים לו שמה, סדאם, או מה שיש לו, או, או,
רבותיי, או עכשיו אם נגיד שהמולטי מיליונר אומרים, מספרים שהוא נוסע עכשיו לאוסטרליה, מי ארץ ישראל נוסע עכשיו לאוסטרליה בשביל איזה ביזנס? אבל מה מדובר? מדובר במיליון דולר? שמיליון דולר הוא גומר את זה בפלאפון, בפקס הוא גומר במיליון דולר. הוא לא צריך לנסוע לגמור עסקה מיליון דולר, זה חבל על הזמן. נסוע 36 שעות הלוך ו-30 שעות הלוך, שמיליון דולר לא ייסע, לא כדאי לו. מדי קטן אבל. אם הוא נוסע לאיזה נסיעה ארוכה כזו, בשביל לגמור איזה ביזנס, זה מדובר בשם במאות מיליונים. במאות מיליון, במיליארדים ויותר. אבל בשביל שלחת כזה כדאי. אומרים, כדאי לקדוש ברוך הוא לברוא את הבריאה כולה בשביל ברוך הוא ברוך שמו אחד. אז תתבוננו. הרי הקדוש ברוך הוא, בלי הכסף, בלי הזה, הוא הכל, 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 הכל הוא. הכל זה שלו. כל כדור הארץ זה שלו, ויותר, וכל העולמות, הכל הוא. ולא כדאי לברוא את הבריאה כולה בשביל ברוך הוא ברוך שמו אחד. נו, יש פה מישהו שיכול למדוד כמה שווה ברוך הוא ברוך שמו? תראו כמה היצר הרע מרמה אותנו, והכל עם אמת. חלילה וחס, הוא לא שקרן, הוא צדיק גדול, היצר הרע. הוא בא רק עם אמת. תמיד רק בא עם אמת. אבל בתוך האמת הזה יש כזה שקר גדול. זה אמת, נכון, שאני כך וכך, זה אמת שאני עדיין מאוד רחוק. אבל זה שקר גדול, שבגלל זה אני לא אתאמץ ועשה מה שאני יכול, או מה שאני יכול להתגבר ולא לעשות מה שאסור לעשות. כאילו זה לא שווה, כאילו... מה זה לא שווה? זה התכלית של כל הבריאה כולה, שאתה עכשיו הולך ברחוב ומוריד את העיניים, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מה זה משנה מה עשית עד עכשיו, ומה זה משנה מה תעשה הלאה? משנה הרגע הזה. הרגע הזה הורדת את העיניים ולחית. שזה הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה. איך אברך פעם סיפר לי, שהיה לו, אבי שזה לא צריך, אבל זה היה לתועלת פה. בגלל זה היה בשבילו. הוא טען עם היצר הרע. היצר הרע אומר לו, מה אתה כל כך מתאמץ לשמור על העיניים? אתה יודע, רוב פעמים אתה נכשל. אמר לו, אז כאילו אומר לו, אז מה יצא לך מזה שאתה מוריד עכשיו את עיניים? אז ענה לו אברך, בדיוק להפך. מכל מה שאני מסתכל, מזה לא יצא כלום. זה שאני עכשיו רב את עיניים, מזה יצא? זה נצח נצחים. זה נצח נצחים. לחתור. ורבותיי, עם העצה הנפלאה הזאת, שלא ניתן לאמת הפשוטה, ורב נתן קורא את זה אמת לא מבוררת. אם לא ניתן לאמת הלא מבורר, הקטרוג של המלאכים שקטרגו על בריאת האדם, הכל למה? למה הוא קטרג על בריאת האדם? הכל בגלל שעתי למחת כמה, בגלל שהוא יחתה. אז הוא אמרת לגבור, אז מה אם הוא יחתה? אבל אני רחום וחנון. וכי לחינם נקראתי רחום וחנון? שמה נקראתי רחום וחנון? אם לא יחתו, ויהיו רק צדיקים, אז יש צדיקים, יש דין תורה. מספיק להם, לא צריך רחום וחנון. מתי אני צריך, מתי בא לי ביטוי מידת רחום וחנון? שיחתו. לא שיחתו, לכתחילה. כי שיחתו, ואני אסלח להם, יבקשו ממני סליחה, ואני אסלח להם, אז יבוא לביטוי את הרחמנות והחנינה של הקדוש ברוך הוא. אז חלילה וחס, זה לא סיבה בעולם, לא שמותר לחתור, אם אבוי מי שחותר. אבל לא אם אבוי, אז מי שחותר, זה לא הכוונה שבגלל זה אין לך תקווה. זה אומר לך שלא תחתה, ותתפלל הרבה לקדוש ברוך הוא שלא תבוא לחטא. אבל זה לא אומר שבגלל זה תמנע מאיזה מצווה, או תמנע מאיזה התגברות על עבירה בו בזמן שאתה יכול. בגלל שכבר חטאת, בגלל שבין כך לא קיימת, בגלל אני לא יודע מה. רבותיי, עוד פעם, הדיבורים האלו צריך המון לחזור, לעשות שטיפת מוח, בגלל המוח שלנו. וכך, זה הולכים עם המידיית האמת הפשוטה, דווקא ברוכניות, שאם כבר ככה, אם כבר, אז כבר, זהו זה. אדם מרושל. אנשים מרושלים עבודת השם, כל אחד בדרגה שלו. כל אחד בבחינה, בעניין שלו, הוא מרושל. למה? הכל בגלל מידת האמת. וצריך לעקור את מידת האמת הזאת מהשורש, צריך להרחיק את האמת. אמת שמרחיקה אותך, תרחיק אותו, תקיים מה שהקדוש ברוך הוא עשה ואתה שלכם את ארצה. ודווקא מזה יצמח האמת. זה כבר נשמע עוד מעט. איך מזה יצמח האמת? ברוך אתה אדינו, להן מלך היום שאנחנו נהיה בדברוי. אבל
אז האמת צריכים להתרחק מהאמת כזה, כי לא כך הוא האמת. רק צריכים לדע שאין אנו יודעים כלל. כל מה שמובא בספרים הקדושים, אומר רבן הקדוש, אף אחד לא מבין בזה כלום. מה שכתוב בזו הקדוש למשל על פריה מברית שלא עוזר תשובה, אומר רבינו בפירוש שכן עוזר תשובה. רק אף אחד לא מבין מה פשט בזו, רק אני אומר רבינו, רק הוא יודע. ואומר לבנתן, ואם לא זכינו לבוא לתכלית הידין אשר לא נדע, שזה עמוק ונעלם מאוד, אבל על כל פנים אנו אין יודעים בפשיטות כלל, אנחנו באמת לא יודעים כלום. רק זה אנו יודעים באמת. מה אנחנו כן יודעים באמת? שהשם יתברך אמת ותורתו אמת, והוא יתברך גילה לנו על ידי צדיקיו אמיתיים עוצם חסדו ורחמיו עד אין חקר, וכמבואר בדברינו בדברי רבי נתן ורבינו הרבה מזה, על גודל עוצם חסדו ורחמיו שזה עד אין קץ ועד אין חקר, וזה עיקר האמת. וכל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, ואל תתרשם בגלל שיש לך כל מיני פשלות חלילה, אלא כל אשר תמצא ידך לעשות בתוכך עשה, אם באסור מרע, אם בעשה טוב, אפילו מעט מאוד, אל תזלזל במעט הזה. כי מאוד עמקו מחשבותיו יתברך, והוא יודע יצרנו כעפר אנחנו. הקדוש ברוך יודע שיש לנו יצר גדול, הוא יודע שאנחנו חוטאים, אבל לא זה הבעיה. העיקר הבעיה, מילא אתה חוטא, נו, יש לך יצרה, אבל למה אתה מתרשם ממה שאתה יכול? ולא סתם תעשה וכאילו כמה זה שווה כבר, אלא אומר רבי נתן, תדעו לכם, ויקר בעיניו מאוד, ויקר בעיניו מאוד של הקדוש ברוך הוא כל תנועה והתקה כחוט השערה שאדם ממשיך עצמו לשם יתברך בזה העולם הגשמי מאוד, וכל מה שהוא רחוק ומגושם יותר, וכל מה שאתה יהודי עוד יותר רחוק ועוד יותר מגושם, כמו כן יקר בעיניו יותר כל תנועה והמשכה אליו יתברך ממקום רחוק הזה. וזה עיקר האמת, ובחינת אמת מארץ תצמח, אומר רבי נתן, מארץ גייקה. למה מארץ גייקה? בגלל דווקא פה מה שהאדם יותר רחוק, והוא משתדל ומתגבר ועושה מה שבכוחו, אז הרבה יותר יקר בעיני השם יתברך, כמו שרבי מביא בתורה י' חלק שני, כדעתי יתרו, כשיתרו בא, שיתרו לא יעבוד עזר בעולם שלא עבד אותו, וכשהוא בא והוא אמר, ראתה ידעתי כי גדול השם, הוא יודע שיש השם בעולם, הקדין אומר, זו הקדש אז התכבד והתייקר שמו של הקדש ברוך הוא למעלה ולמטה. למה? בדרך כלל מרוחק, הוא בא ומודה שיש השם בעולם, זה הרבה יותר יקר, זה הרבה יותר נחת רוח לשם יתברך. אז כן, כל אחד ואחד, אם אתה מרגיש באמת שאתה כזה מרוחק, כזה מסכן, אז עד הרב ועד הרב אומר, אומרים רבינו ורב נתן, שאתה די כך תתחזק ותתפוס מה שאתה יכול, בגלל המעט שלך זה כל כך יקר וחשוב בעיני השם יתברך. וצריכים לדע שכל אלו הסתות שאדם מסית, האדם אצל עצמו שמסיתו האמת שאינו מבורר להתרחק מהשם יתברך וליפול בדעתו על ידי העמידת האמת שאומר לך מי באמת אתה, ובגלל זה הוא רוצה שתתרחל מעבודת השם. אומר רב נתן, כל זה נמשך מההשתלשלות כתרוג המלאכים, שמשם כל כוח היצר הרע, שגם כתרוגם היה על ידי האמת, שלא נתברר אבל. שלא נתברר אז בשלמות. עד שמידת האמת די כדווקא כתרגה ואמרה שלא יברא אדם. זה הייתה מידת האמת. ועוד מעט נראה שרב נתן אומר, זה לא סתם מידת האמת, אלא מידת האמת של התורה, היא טענה שלא יברא אדם. שזהו בעצמה בחינת כתרוג המלאכים שאמרו, מה האנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקידנו, ומשם נשתרשל הכתרוג בבני אדם עד שטועים על ידי האמת שאינו מבורר לקטרג אחד על חברו ולהרבות מחלוקת בחינם חס ושלום, או שיקטרג על עצמו על ידי האמת כזה להתרחק מהשם יתברך ותורתו חס ושלום. טוב, עד הנה עשה הפעם רב נתן
הוא השמיע לנו דברים נפלאים, אבל הוא אומר עכשיו רבי נתן, אבל איך זוכים להפנים את זה בתוכנו, איך אנחנו נזכה בעזרת השם לחיות את זה. והדיבורים הנפלאים האלו זה ממש עצה נפלאה, ממש רגע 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 ביום. וכל אחד מאיתנו כל הזמן נופלים עדיין, אבל שהנפילות והירידות האלו לא יגרום לנו בהמשך, ברגע הבא. מספיק שכעסתי עכשיו, מספיק שפגמתי, מספיק שעשיתי מה שעשיתי, אבל עכשיו אני כבר קצת משוחרר מהיצרה. אז למה אני עכשיו לא מתחזק? אלא היצר אומר, מה אתה מתחזק עכשיו? מה, אתה שקרן? מקודם כעסת, עכשיו אתה מתחזק? מה? מי אתה עובד? סתם אתה סתם שקרן? אז איך אנחנו נזכה בעזרת השם לחיות את היצע הזאת? שלא יישאר פה בתור הקלטת, בתור דרשה, דרשה יפה, תודה רבה. באמת, דרשה יפה. שנזכה לחיות את הדיבור הזה. והדיבורים האלה נצרכים לנו ממש רגע רגע, כפי שאמרנו. על כן, אומר רב נתן, צריכים לבקש מאוד מאוד מהשם יתברך. כל ימי חייו שיזכה לנקודת האמת למיתו. זה צריכים כבר לבקש מהקדוש ברוך הוא, שהדיבורים ששמענו פה היום, שנזכה שזה ייכנס לתוך הלב שלנו, לתוך הדם שלנו, אם יעשה לנו בדיקת דם, מה יצא בבדיקה? כולו התחזקות. כולו מחוזק בשם יתברך ובתורה ובמצוות. עם כל הנפילות, רואים גם שם בדם את הנפילות ואת הירידות שלו, אבל זה לא משפיע על הבן אדם הזה שום דבר, הוא חזק. הלב עם הקדוש ברוך הוא, המוח עם הקדוש ברוך הוא כל הזמן. כל הדברים השלילים, כל החדקים האלו, לא מחלישים את האוטו. תתפלל על זה, אה? העיקר שאתה מתפלל על זה, תתפלל, העיקר שתשכה להתקרב בצדיק האמת ותלמידיהם, הנלווים עליהם, שזכו לנקודת האמת למיתו. אז תשמעו רבותיי, עוד כמה שורות ותשמעו דבר נפלא. אומר רב נתן כך, כי עצם נקודת האמת הם זוכים כי אם גדולי הצדיקים, ומהם, ומהגדולי הצדיקים האלו יכולים לקבל כל מי שזוכה להתקרב עליהם. אבל צריכים יגיעות גדולות לזה, ולחפש ולבקש ולהתפלל הרבה לשם יתברך על זה. בואו, תשמעו רבותיי. כשאדם בא לרבינו, אז אין בעיה, כולם נדלקים. זה קל מאוד לרבינו וקל לנו להדליק אותנו, ושאנחנו נדלק זה קל מאוד. למה? בגלל כל יהודי יש לו נשמה, אז באופן אוטומט, רק צריך קצת להנחות על הכפתור, אז כבר זה נדלק. מה, כולם רוצים את השם יתברך, רוצים חצות, התבודדות, רוצים להיות קדושים ותורים, רוצים להתמיד בתורה, רוצים לבלוע את כל התורה ביום אחד. כבר לא רוצים לישון, לא רוצים שום דבר. אז זה לא בעיה להתקרב, בצורה כזו להתקרב לרבינו, זה אין שום בעיה. זה רבינו עושה צ'יק צ'אק, וזה אנחנו גם כן עושים צ'יק צ'אק, זה אין בעיה בזה. כל הבעיה שזה לא כך. כל העניין הוא שצריכים, עד שאדם זוכה להיות צדיק, עד שמתברר, צריך לעבור הרבה הרבה מאוד מעברים קשים מאוד, הרבה יצרים, הרבה ניסיונות קשים, הרבה ירידות ונפילות, הרבה מאוד, בלי שיעור, בלי שיעור. אז פה מתחיל הבעיה איתנו לדבק בצדיק, לקבל מהצדיק. אבל עכשיו גם כן הצדיק אומר משהו. הוא לא רק אומר לך תקום חצות ותתקדש ותתאר ותהיה צדיק, הוא גם אומר לך, הוא גם מדריך אותך בתוך החושך. אבל זה קשה לנו כבר לקבל. אנחנו רוצים להיות צדיקים, זה עושה. תן לנו איזו זריקה שנהיה רב יורם. תן לנו איזו זריקה, נהיה הבא בסד. תעשה איזו הוקוס פוקוס. שנקום בבוקר, צדיקים גמורים, גמרנו. זה כבר הבא בסד. זה עושה. עם מה הסיפור? זה כולם רוצים לשמוע. אם היו משלים כזה דבר, אבל אז כל אחד היה נפלא מאוד. זה מה שחיפשנו, תודה רבה. זה עושה. רבותיי, תשכחו מזה, אין כזה דבר בעולם. לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. אין כזה דבר בבוקר לקום צדיק גמור. אף צדיק לא זכה ככה להיות צדיק גמור. כל הצדיקים הוא אכלו הרבה קש. ועל הקש היה מרוח הרבה מרה. עד שזכו למה שזכו. אל תחשבו. גם הם אכלו הרבה מרה. לא פחות מאיתנו, הרבה יותר גם כן מאיתנו. אז אומר, אין כזה יצא. והעצה היא מה שרבינו נותן, שבתוך כל הירידות, בתוך כל הנפילות, שנעמול לתפוס עוד נקודה טובה, עוד נקודה טובה, עוד קצת תתגבר פה, עוד קצת תתגבר שם. זה על עבודת השם שלנו במשך כל היום. והעיקר לשמוח בזה, לעשות מזה עסק, לדעת, וואו,
שלא עשה אני גוי, אני לא גוי. מה, אז מה אם אני לא גוי? אבל תראה איזה עבריין, איזה פושע, תראה איפה אני מונח. זה את השיר בשביל ההתבודדות. זה בהתבודדות תדבר לקדוש ברוך הוא, ותבכה לה, ותצרח, ותבקש רחמים. אבל כל היום כולו אומר לנו רבנו, תשמח עם הנקודה הטובות שיש לך. אבל מה יש לי? אתה לא גוי, הנה, יש לך כבר נקודה טובה. אתה לא גוי. תראו, כל השבחים שחז"ל הקדושים מלמדים אותנו לשבח את הקדוש ברוך הוא, הנה, עלינו לשבח לאדון הכל. לתת גדולה ליוצר בראשית. מה אומרים שמה? שעשה אותי תלמיד חכם, שעשה אותי צדיק, שעשה אותי בקום חצות כלילה, שעשה אותי צדיק ופרישה. לא כתוב את זה. כתוב שלא עשנו כגוי ארצות, ולא שמענו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. שהם משתחווים לעבד ולריק, ומתפללים אל אלו ישיעה. ואנחנו קוראים ומשתחווים, ומודים לפי מלך מלכי המלך המקדש ברוך הוא. תראו במה חז"ל הקדושים מלמד אותנו להודות השם יתברך. שלא, שאני לא גוי. אמר מברכים, לא שעשני יהודי. למה לא מברכים שעשני יהודי? שלא עשני גוי. זה כבר דבר עצום, עצום, עצום. אתם לא יודעים כמה זה עצום. רבי נתן מביא בהלכות השכמת הבוקר. יהודי שמשכן רחוק לגמרי, רחוק לגמרי, חוץ ממה שהוא לא גוי, חוץ מזה אין לו כלום, חוץ מזה הכל הוא גוי. הוא חי כמו גוי בדיוק. אבל הוא פשוט נולד נימה יהודיה. אומר רבי נתן, אם היהודי הזה היה שמח בזה שהוא לא גוי, זה היה מחזיר אותו בתשובה שלמה. זה לבד היה מחזיר אותו בתשובה שלמה. עבודה, אנחנו לא יודעים עד איכן העצה הנפלאה הזאת שאדם יחיה את עצמו נקודות הטובות וישמח איתם, יעשה מזה תררם שלם, עסק שלם מכל נקודה טובה. לא בשביל להתגאות חלילה וחס ולהסתפק ולא צריך יותר, לא במובן הזה, אלא במובן החיובי שכל נקודה היא באמת חשובה ויקרה, כדי להרים אותנו מהשאול, כדי לקרב אותנו. אנחנו כולנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, וכולנו רוצים לקרב עוד יהודים לשם יתברך. אז תדעו לכם רבותיי, אין שום עצה בזה שתגיד ליהודי או תגיד לעצמך שאם אתה עושה ככה אז אל תבוא לבית הכנסת, בזה לא תקרב את עצמך ולא תקרב יהודי אחר, אלא תרחיק את עצמך ואת השני. אלא צריך תמיד להסתכל במובן החיובי, להסתכל מה טוב. אם מסתכל בצד הזה, זה האמת לאמיתו, וכך אדם יכול לאט לאט להתרומם, להתרומם, להתרומם. רבותיי, סיפרתי פה לשני החברים שנסענו ביחד עכשיו, סיפרתי להם יהודי שהיום נפגשתי איתו לפני שנה, ממש לפני שנה בחשבן כסלו, לא זוכר בדיוק. הוא בא לקח אותי לשיעור, אז איך שנכנסתי לאוטו הוא מתחיל לשפוך, או איזה צרות יש לו, מסכן, ברוכניות, וגשמיות, הכל בקיצר על הפנים אצלו. שלום בית, פרנסה, עבודת השם, הכל, הכל דפוק אצלו. אז אמרתי לו, יוסף, גמרת? דיבר איזה חצי שעה, 40 דקות, לא צריך לדבר. נתתי לו לשפוך את הרץ, לשפוך. שאלת את גמרת כבר? אמר לי כן. אמרת, אתה מוכן לשמוע אותי גם כן? אמר לי כן. שאלתי אותו, תגיד לי, מיטה בבית יש לך? תסתכל אליי, לא מבין בדיוק מה אני רוצה. אמר לי כן. אז אמרתי, הנה, תראה, יוסף, בכל זאת, יש כבר משהו טוב. תראה לך גם מיטה, לא היה לך, היית שוכב על הרצפה. בבוק היית קם, היית מסתובב גם כי כל היום כאוב ועייף. הרצפה קשה לישון, שאתה רגיל כל השנים לישון על מיטה. אתה רואה, יש משהו טוב. אישה, יש. אמרתי לו, אמר לי כן. אתה זוכר, יוסף, לפני שלא היה לך אישה, כמה היה לך קשה? כמה היית מתלונן? כמה כבר חיכית בקריון עיניים שהקדוש ברוך הוא ימציא לך את הזיווג שלך? הנה, ברוך השם, יש אישה, יש כבר ילדה. פריג'דר, יש בבית, יש משהו בתוך הפריג'דר? אומר לי כן. אמרתי לו, אז מה אתה רוצה? אז למה אתה, למה את ככה חשוך אצלך? למה אתה חי בכזה גיהנום שבו בזמן יש כאן קצת גן עדן בתוך הבית? אז אמרתי לו, תשמע רבי יוסף, מה אני מציע לך? אם תקבל מה שאמרת לך, מה שאני אומר לך בשם רבינו הקדוש, תראה עולמך, תראה בחייך. תזכה לגן עדן בעולם הזה. אמר, בבקשה, מה אתה אומר? מוכן לקבל, מה שתגידי אני אומר, אני אסקיים. אמר, בסדר. אמרתי לו, בסדר. אמרתי, מי היום ועדה? אתה עושה הסכם עם אשתך,
שאתם יושבים בארוחת בוקר או בצהריים או אחת ערב, או מתי שאתם מתפצצים ביחד, תעשו הסכם ביניכם שיותר לא מדברים על צרות, יותר לא מדברים על השלילי, מדברים רק על חיובי. ואחד שיזכיר לשני, אם אתה מתחיל שאשתך תזכיר לך, אם היא אומרת משהו שלילי, תזכיר לה, מדברים על חיובי. אמרתי לו, רבי נתן מביא באחד המכתבים שחז"ל הקדושים אומרים, כל מי שנמשך אחרי הצער, הצער נמשך אחריו. אומר רבי נתן, מידה טובה מרובה, כשאדם נמשך אחרי הטוב, אחרי החסדים, אז החסדים נמשכים אחריו, אבל פי 500 פעם יותר. אם אתה למשל חושב כל היום על הצרות שלך, אז אתה ממשיך עוד קילו צער, כשאתה מתחיל לחשוב על החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתך, אז אתה ממשיך עליך 500 קילו חסדים. ותמיד המידה הטובה 500 פעם יותר מהמידה הרע. וכיפה רבותיי קיבל עצמו, הלך הביתה, דיבר עם אשתו, שככה אליהו אומר, קיבלו שניהם. אחרי שבוע, איך שאני נכנס לאוטו, אליהו, אתה לא יודע מה עשית לי? מה יש? חזיר שמחה? אמר לי, בדיוק כמו שאמרת, היה לי גיהנום בבית, היום יש לי גן עדן בבית, השלום בית הסתדר לי, הפרנסה כבר שלחו אנשים חבילות לי דקות, היה ממש, וגם כן עבודת השם כבר לקחתי איזה מדף בבית, רוציתי את הספרים שאני רוצה בהם לקבוע השיעורים שלי לפי הערך שלי, לפי היכולת שלי, וזהו, ברוך השם, הכל הסתדר. וכמובן, מאז עד היום ודאי עבר עליה הרבה עליות וירידות, אבל מה? הוא מספר לי לפני שבוע, מטלפן אליי, הוא היה בזכות ההיצע הזאת, הוא במשך השנה גמר לקוטי מרן. לאט לאט, כל פעם קצת, ועוד הרבה ספרים ותהילים, והיום ברוך השם, ברוך השם נכנס לכולל, ממש השבוע הזה, ומה זה שמח? הוא בא אליי, שהצטרפתי להכיר אותו, בא אליי ששמע בברסלב אומרים שבלי שעה התבודדות זה לא שווה כלום. אני לא שמעתי כזה דבר. אז בקיצור התחיל להגיד לי, נו, תגיד לי מה אתה אומר. אמרת, אני יודע שמעט זה גם טוב. ואני מציע לך, אמרתי לו, ואני מציע לכולם, המונים, המונים, שבאים משעה התבודדות, כבר אתה רואה שהם ממש על סף המוות כבר. מה הפירוש? וזה לא הדרגה שלהם, והם מפוצצים כבר. הולכים שעה, אין להם מה לדבר, מפוצצים שם, הם חושבים שזה דורייתא, אם לא, זה ממש קרט אם לא עושים את זה, אז הם נופלים בדעתם, אז כבר נניח עליהם יותר כבר קרט ממה שמתפוצץ ככה כל יום שעה. אם זה המחיר קרט בגלל שלא עושה שעה, טוב, השם מרחם. אז אמרתי, זה לא הדרך ככה, רבינו לא לימד אותנו ככה. רבינו אמר את השלמות זה שעה, נכון? אבל מי כבר מגיע לשלמות? אז אמרתי לו אז, תתחיל עם כמה דקות. הוא שמע, היום הוא אומר לי, ברוך השם, השם יעזור הלאה, הוא עושה כבר שעה, אבל הכל התחיל לאט לאט. לאט לאט. אבל שוב אנחנו חוזרים פה לנקודה רבותיי, שכל זה, הכל ממידת האמת, זה גורם לנו להתרחק. כשמידת האמת באה ותאר לך, צריך שעה התבודדות, נכון צריך שעה. אבל זה עוד לא אומר, בגלל אם אני לא עושה שעה, אז אני כבר עבריין, אני צריך להתייאש ולהתמוטט. זה כבר לא אמת. נכון, זה אמת, האדם צריך להגיע לדרגה הזה, אבל צריך לחסוך לזה, עד שמגיעים. אבל למה בינתיים לא תדבר כל יום כמה דקות? ועוד כהנה וכהנה. והכל הכל מתחיל מעמידת האמת, שזה עמידת האמת הזאת, רחמנתם, שזה קיטרוג של המלאכים, שזה גורם לכזה מין התרחות שרוב העולם כולו, ממש כל העולם כולו כמעט, רובם ככולם רחוקים הכל במידת האמת. כבר שהוא יודע את האמת שהוא חטא הרבה, הוא יודע שהוא לא מספיק הרבה, הוא יודע זה, הכל הוא יודע. וזה הכל אמת מה שהוא יודע, אבל דבר אחד הוא לא יודע. שזה עדיין לא סיבה להתרשב במה שאתה יכול. ועכשיו דברים נפלאים פה. וזה שטען דוד. דוד המלך טען לפני הקדוש ברוך הוא, כי שהתוודה על חטאו בבת שבע, אז אמר כך, כי פשעי אני עדה וחטאתי נגדי תמיד. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ואם כן שאני יודע, כי פשעי אני יודע את הפשעים שלי ואת החטא שלי,
ואם כן אוכל להתרחק וליפול על ידי זה חס ושלום, לומר שהפך תקווה חס ושלום. אתם שומעים? דוד המלך, רגל רבי של מרכבה נמצא בסכנה הזאת של עמידת האמת, שמידת האמת יכול חלילה וחס להרחיק את דוד המלך חלילה. וכמו שרצו הרבה לדחותו על ידי זה, על ידי החטא, כמו שכתוב בתהילים, רבים אומרים לנפשי, אין ישועתה לו ואלוקים סלע. וכמו שפירוש רש"י שם, שזה, שאמרו לו את זה מחמת הארון הזה. ודוד המלך באמת עומד בסכנה עצומה, שעמידת האמת הפשוטה לא תרחיק אותו בגלל זה. אבל דוד המלך לא הסתכל על כל התחיות, הוא היה צריך להתגבר. ולא הסתכל על כל התחיות האלו, הן מאחרים, מה שאומרים לו אין לך יותר תקווה, והן מעצמו, מה שהוא בעצמו יודע, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, כיפשי אני הייתי וחטאתי נגדי תמיד, אז אם כן, הייתי יכול להתרחק וליפול, ולחשוב שאין אפס תקווה. עכשיו, כזה חטא וכזה אהובון גדול, לא תמחל בעולם. אין על זה מחילה. ועוד אחרים עוזרים לו לזה, ואומרים לו באמת, רבים אומרים לנפשי, אין ישועתו לא ריקים, אין לך תקווה, ומה אתם חושבים? זה הבורים והריקים, הפוחזים אמרו לו את זה. לא, הגדולים אמרו לו את זה. צדיקים אמרו לו את זה. והכל נמשך מהכיתוב של מידת האמת. מי זה מידת האמת? מידת האמת של התורה. רבותיי, זה יותר מזה. כמו שלמדנו שבוע שעבר, הבינו את המאמר החז"ל, רבי נתן הביא שם את המאמר החז"ל, שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע את עצמו מן הרחמים. אז כולנו יודעים, אמרנו שבוע שעבר, איפה זה נאמר הדבר הזה? אצל חזקיהו המלך, שהוא לא רצה להתחתן בגלל שיצא ממנו מנשה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לישעיהו הנביא, אתם שומעים, הקדוש ברוך הוא אומר לישעיהו הנביא, שם לביתך כי מת אתה ולא תחיה, כי מת אתה מעולם הזה ולא תחיה בעולם הבא. אומר לו יחזקיהו המלך, אומר לו, תגמור את הנבואה וצאי בגלל מקובלני מבית אבי אבא, מדוד המלך, שאפילו חרב חד המנוחת על סברו של אדם על ימנת התחום לרחמים. שימו לב, מי אומר לו? הקדוש ברוך הוא אומר, אין לך תקווה. יש יותר אמת מזה? מה אתה צריך יותר מזה? הקדוש ברוך אומר לך, תשמע, אין לך עולם, אני לא רוצה אותך, תצא. ועם כל זה, גם כזה אמת צריך להשליך ולקיים מה שלומדים מהגמרא הזה. אם יאמר לך בעל הבית, כל מה שיאמר לך בעל הבית תעשה חוץ מצי, ונאמר על הקדוש ברוך הוא, כל מה שקדוש ברוך אומר לך תקיים, שמור תורה מצוות, אל תעשה עבירות. אבל הקדוש ברוך אומר לך אין לך תקווה, זה אל תשמע לו. והנה חזקיהו המלך שם אמר לנביא, תגמור את הנבואה ותצא. למה אמר לו לצאת? וזה הבחינה של ותש לכם את ארצה, אבל האמת לא נתן לו להתפלל. אז למה? תצא, שלא תבלבל אותי. אז הוא יצא, ואז ויוסף פניו, חזקיהו הפניו על הקיר, הוא התפלל מעומק ליבו, ואז הקדוש ברוך הוא כבר תוך כדי דיבור כבר שלח, הוא עוד היה עוד בחצר של ארמון המלך, שהיו הנביא היה כבר, עוד היה. וכבר קיבל נבואה חדשה שלך על גזירה נתבטלה ותוסף לו 15 שנה. אבל זה מידת האמת. אבל גם כזה אמת שהבורא עולם אומר לך אין לך תקווה, גם כן אל תשמע לו. גם כזה אמת תשליך. אבל באמת, האמת למיתו של הקדוש ברוך הוא כן רוצה אותך. אז זה תראי ניסיון כמו שדיברנו שבוע שעבר. אבל דוד המלך לא הסתכל על כל התחיות האלה עם אחרים, עם עצמו, רק חיזק את עצמו ואמר לקדוש ברוך הוא, לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי, כי לא חטאתי נגד שום מלאך ושרף, כי אם נגדך לבד בור עולם, ועל כן בידך לשלוח, ולא רק בידך לשלוח בור עולם, כי אתה מוכרח כביכול לשלוח. למה? שמו רבותיי, שמו, דוד המלך טוען. שמו מה שדוד המלך טוען. למה אתה מוכרח לשלוח לי כביכול? למען תצדק בדבריך, כדי שתצדק ותזכה נגד המלאכים שכתריגו ואמרו מה אנוש כי תזכרנו,
כי אפי למחתה כמך ולהנגזה כמך, ולא ידעו עוצם ריבוי רחמך וחסדך עד אין חקר שאתה מרבה לסלוח לכל המבקשים מחילה וסליחה מאיתך. על כן אתה מוכרח בעולם לסלוח כדי שתצדק בדבריך ותזכה נגדם. כי אם לא תסלח לי, אז הם צדקו. אז למה בראת את האדם? הרי אמרו לך שאפי למחתה כמך, שהבן אדם יחטא. אלא מה ענית להם? שבכי לחינה מקרה תרחו מחנון. אז מן, אתה מוכרח כדי שתצדק נגד המלאכים, אתה מוכרח לסלח לי. אבל אם לא תסלח לי, אז הם צדקו. אז אתה לא צדקת כביכול. אז כדי שתצדק בדבריך נגד המלאכים שכתרוגו לא לברוע את הבן אדם, אז אתה חייב לסלוח לנו, אומר דוד המלך. כדי שיהיו המלאכים שצדקת בדבריך ויושבתך, שבראת את האדם. בגלל שאתה באמת חנון להפלגת, אתה חנון אמר לסלוח. אם אתה לא חנון אמר בשר, באמת בשביל מה בראת אותנו? רק לגרום לנו בעיות? ואחר כך לשים אותנו על המנגל? אז בשביל מה בראת אותנו? היה כבר יותר טוב, אל תברא אותנו. אבל אתה ידעת שאנחנו נחטא. אין כזה מציאות שלא נחטא. אין צדיק בארץ אשר עשה טוב לא יחטא. אז אם כן, אז בשביל מה בראת אותנו? אז המלאכים כבר באמת טענו טענה טובה. אז למה שלחת את האמת ארצה? אלא מה? אמרת, וכי לחינם נקראי ויחי על חינם נקראי תרחו מחנו, נו, אז באמת, תקיים? אם תקיים, אז באמת, תצדק. אבל רבותיי, שימו לב, זה לא אבורטים יפים. זה רגע, רגע, לכל אחד ואחת. עצה נפלאה, איך להחזיק מעמד נגד העצה רע שלא שום דבר בעולם לא יפיל אותך בדעתך, שלא תתרשל ברגע, רגע אחד מעבודת השם. כל אחד בדרגה שלו, כל אחד בדרגה שלו. אפילו אם אדם חליל אחד עדיין נמצא באבונות, זה אמור שיתחזק במה שהוא יכול. לא מדבר מה שאתה לא יכול. מה שאתה לא יכול, מה לעשות? אתה אנוס. אבל מה שאתה כן יכול. למה שלא תעשה מה שאתה יכול? למה שלא תתגבר איפה שאתה יכול להתגבר ולא לעשות עבירה? אלא מה? אתה אומר, מה? אתה יודע את האמת כבר, אז מה זה משנה? מה פתאום? השתבח שמו, איזה רבי נתן, אה? איזה רבי נתן, לנשק אותו, לחבק אותו, איזה מתיקות. איך הוא מאיר לנו את הדרך, איך הוא מאיר לנו את החיים. תורת חיים, מתוק, מתוק, מתוק. דבר שמו, כמה צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו. לא לשכוח, להודות, השם יתברך, איזה חסדים הוא עשה איתנו, שקרם אותנו, הרי בלי רבנו, בלי דיבור, כרגע, הרי זה באמת חושך בעולם. אנשים חיים בגיהנום, מסכנים, חיים בגיהנום. ובעצם כל הגיהנום והגן עדן זה פה. יש לך דעת, דעת נפלא כזה, גן עדן. אין לך דעת, הכל גיהנום, שחור משחור. אותו בית, אותו אישה, אותו ילדים, אותו פרנסה, אצל זה גיהנום אחד גדול, אצל זה גן עדן. לא שהוא יש לו נחת, לא שאין לו סבל. יש לו סבל. אותו דבר כמו הוא, אבל יותר סבל מההוא. וזה חי לו בגן עדן, וזה מסכן גיהנום. למה? דבר אחד, הוא לא יודע והוא יודע. הוא יודע מה דיבור האלו, יש לו גן עדן. הוא לא יודע, יש לו גיהנום. הוא יודע מהאמת הפשוטה. הוא יודע שכבר מכינים לו כמה מנגלים. זה מה שהוא יודע, רק זה הוא יודע. וזה גם אמת, לא שזה לא אמת, זה אמת. זה אמת. אבל זה לא אמת למיתו. אם היית בא לקדוש ברוך הוא לבקש חנינה, קדוש ברוך הוא מחרחונן. אז בוא הוא וכי לחינה מקרה תרחום וחנון. הוא חנון אמר בלסלוח. הוא יסלח לך, רק טוב, הוא לא וטרן. וטרן הוא לא, אבל הוא סלחן. אם אתה בא, אתה יודע, אתה חטא. אתה יודע, אתה מכיר שאתה לא בסדר, אתה בא. והכנעה לקדוש ברוך הוא תשלח לי, הוא שולח. ועוד אתה מבקש שלא תיקשר. זה ממש בומבה של צדיק. באמת. אבל העיקר משהו, משהו, זה הדיבורים של רבי נתן. זה רק בשביל קצת שלא נרדם. אבל העיקר זה הדיבורים פה, ניפלו מאויק. ניפלו, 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 באמת ניפלו. רבותיי, אני אגיד לכם, אני על עצמי, לפני הדיבורים האלה, היה לי גיהנום בחיים. גיהנום, גיהנום. אחרי שנבדה לי הדיבורים הנפלאים האלו, גן עדן. גן עדן, פשוט גן עדן.
לא שתחשבו אותי, תצדיק כבר, אני יודע מה, לא, אני אמצא למטה, למטה, אור. אבל אתה יכול כבר לחיות בחושך הזה. יש לך תקווה בחושך. אתה רואה את האור. אתה רואה איזה אור מהיר בתוך החושך. ניפלו מאוד, ניפלו. על כן אתה מוכרח לשלוח כדי שתצדק בדבריך ותזכה נגדם, כדי שיראו שצדקת בדבריך ובשופטיך שבראת את האדם. וכמו שכתוב שם במדרש, שישיב השם יתברך בכי על חינם נקראתי רחום וחנון וכו'. וזה שאמר אחר כך, אין אמת חפצת ותוחות, היינו אף על פי שלפי האמת שבדעתי נדמה לי, אומר דוד המלך, נדמה לי שרחוק מאוד שהשם יתברך יסלח לי על עוון גדול כזה. ומחמת זה כמעט כמעט שנפלתי בדעתי ונתרחקתי מאיתך על ידי זה חס ושלום. אבל חסדך הדבר עליי שזיכתני. עוד פעם אני רוצה להדגיש, תראו, דוד המלך היה בסכנה. הוא כמעט נפל בדעתו וכמעט התרחק מהקדוש ברוך הוא, כך אומר רבי נתן. הוא לומד את זה מהפסוקים שהוא טען לפני הקדוש ברוך הוא. שימו לב רבותי, האמת כמעט ריחק דוד המלך. כזה ארץ בלבנון. אז מי, אז ידובר קיר כמונו שלא נפחד שהאמת לא יחיק אותנו, ובוודאי ובוודאי שזה אותנו, ובוודאי זה מרחיק. אז הוא אומר לי, בלי הצדיק האמת אין תקווה. כשאנחנו מתחברים לצדיק האמת ולתמיד שהקדוש של הרבי נתן, אז זוכים בעזרת השם בסייעתא דשמיא גדולה מאוד להחזיק מעמד בכל מצב, ששום חיידק בעולם לא יפיל אותנו בדעתנו. ומחמת זה אומר רבי נתן, שדוד המלך אומר שכמעט כמעט שנפלתי בדעתי ונתרחקתי מתך על ידי זה חס ושלום, אבל חסדך גבר עליי, אומר דוד המלך הקדוש ברוך הוא, שזיכיתני להבין מרחוק שאמיתת רחמי דעתך הקדושה אי אפשר להשיג. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים מלמעלה זה לא ככה. אם אני שומע הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, זה לא ככה. אין כזה דבר. מה זה אין כזה? הקדוש ברוך אומר, נביא אמת, ישעיה הנביא בא, כמת אתה ולא תחיה, מה פה יש לחשוב? לא, זה רק מלמעלה ככה, זה משורת הדין, זה ככה באמת. הנפש אוכלתה, כי תמות, זה נכון. אבל האמת האמיתית, שהקדוש ברוך הוא רחמן, הוא חנון אמר ולשלוח, על כן אני מחויב לעשות את שלי, הוא נביא אם הקדוש ברוך הוא חנון אמר ולשלוח, אם הוא רחום וחנון, על כן אני מחויב לעשות את שלי, להתחזק בכל פעם ולהפיל תחינתי לפניך עד ישקיף וירא השם משמיים. הן שאני לא אמשיך לחטוא והן שהקדוש ברוך הוא יסלח לי. וזהו, הן אמת חפצת ותוחות, שבוודאי העיקר הוא האמת. די, האמת זה העיקר. וכל חפציך וכל ובקשתך מהאדם השפל הזה הוא רק האמת. אבל אני מבקש, אומר דוד המלך, אבל אני מבקש ובסתום חוכמת הודיעיני. מה זה בסתום? מה שסתום, כן? מה שמחוסה. האמת הפשוטה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו כולנו יודעים שהנפש החטאת היא תמות. אבל דוד אומר, המלך אומר לקדוש ברוך, אומר לקדוש ברוך, אני מבקש ממך, תגלה לי את האמת האמיתית, מה שסתום מאיתנו. זה פירוש, הוא סתום חוכמה, תודיעי לי. אומר דוד המלך לקדוש ברוך, תודיע לי את האמת האמיתית, מה שסתום מאיתנו. שתודיעי לי חוכמה אמיתית, מה שסתום ונעלם ממני. שזה עיקר האמת למיתו. היינו שחיזק את עצמו דוד המלך וטען עם השם יתברך. אף אותי שאתה חפץ רק באמת. בחינת אין אמת חפצת בטוחות, ולפי האמת שבדעתי רחוק מאוד שמחו לי השם יתברך. ככה מונח בכל אחד בדעת. אם זה היה מונח בדעת של דוד המלך, אז ודאי בדעת שלנו, שאנחנו כל אחד חושב על עצמו שזה רחוק מאוד שהקדוש ברוך הוא יסלח לי אחרי כל העבירות שעשיתי, ועדיין אני עושה, ואני יודע גם מחר אני אעשה, לא בגלל שאני רוצה, אבל זה המציאות שלנו. אז ודאי רחוק מאוד שהקדוש ברוך הוא יסלח לנו, ולפי האמת שבדעתי רחוק מאוד שמחו לי השם יתברך, עד שנדמה חס ושלום שאפס תקווה חלילה. אבל אני יודע, אומר דוד המלך, שעדיין לא השגתי אמיתת רחמך בשלמות. אני רואה זה אמת רק הפשוטה, אמת הלא מבורר. ואני מבקש ובסתום חוכמת הודיעני, שתתראיני מה שסתום ונעלם ממני, שהוא מה זה? שהוא אמיתת רחמך וחסדיך, אשר סגבו ועמקו מאוד ונעלמו ממני, אשר על ידם יש לי גם כן תקווה גדולה.
ומדברים פה עם כל יהודי שלפי האמת אמיתית, לפי החוכמה השתומה, לכל יהודי יש תקווה, לכל יהודי, מה שלא עובר עליו, יש תקווה, יש תקווה, רק אל תתייאש, רק אל תשמע למידת האמת הפשוטה. אפילו הקדוש ברוך הוא אומר לך בכבודך ובעצמך, הוא אומר לך, תשמע רונן, אני לא רוצה אותך, בבקשה אל תפנה אליי יותר, אתה אין לך חלק בעולם הבא, גמרנו, ואני מבקש לך תעזוב אותי ואל ת... איך אומרים? אל ת... אל תפציר ואל תנמד, תעזוב, אל תשמע, אל תשמע, זה רק מידת האמת הפשוטה, זה רק מלמעלה. תבקש רחמים ואתה תראה את הדיבור נמחה לך והוא ירחם עליך, ועוזרת השם לבריבות היום לשנים תזכה להפוך להיות צדיק, צדיק גמור מג'וטה, ג'וטה, ג'וטה תחתונה, שאין יותר גרוע מזה. תוכל לעלות עם העצה הנפלא הזאת שלא תשמע למידת האמת הפשוטה, לתקיים מה שהקדוש ברוך הוא עשה עם מידת האמת ועשה אשריכם את ההרצאה, ותמשיך להתחזק, תמשיך לצעוק ולהתחנן, תמשיך להתחזק מה שאתה יכול להיות שום מרע ועשה טוב, אפילו זה מעט מאוד, אז תזכה בעזרת השם. כי מאוד עמקו מחשבותיך ואין אנו יודעים כלל, אנחנו יודעים כלום, ויש עניין שיתתקן הכל ויתהפך לטובה וכל עוונות יתהפכו לזכויות. רק דבר אחד אומרים לנו, מה לא לעשות, רק שלא יתייאש עצמו מן הצעקה והתפילה והתחינה. וכמו ששמעתי מפי רבינו הקדוש, כמובן במקומו אין שם, כמובן בשיחות הר"ן, שרבינו אומר, אפילו אם אדם נופל בתוך הביצה, נופל, נופל, מה העצה? לצעוק ולצעוק. רק אבל נון סטופ, צריך לנוח, צריך לחוץ, צריך לבות, צריך לדבר, לפטט, צריך גלידה קצת, ודאי, לא מדברים, אבל הכוונה היא, אני עם הקדוש ברוך הוא, לא עוזב אותו, לא מוותר, לא מוותר, אבל שלח לי, אתה לא יודע לקרוא? תוריד משקפיים בבקשה, תסתכל, פה כתוב שאין לך תקווה. אני מראה לך בתוך הספר, אז אתה אומר לי, אתה אומר לי, מה אתה אומר? אל תשמע. ואז זה האמת הפשוטה, האמת הפשוטה זה באמת כך, שהנפש שחטאת היא תמות, אבל אל תשמע לזה, אלא תתחזק בקדוש ברוך הוא, תקיים ויחזק דוד בשם אלוקיו. מה פירוש ויחזק דוד בשם אלוקיו? בגלל גם רב דוד המלך עבר כל הספקות, כמו שאומרים כאן, גם עליו עבר כל החלישות הדעת האלו, שהוא חושב שהקדוש ברוך הוא לא רוצה בו ואין לו תקווה, ורחוק מאוד שהקדוש ברוך הוא יסלח לו, ושזה היה צריך תמיד להתחזק, להתחזק, להתחזק בשם. אבל עוד פעם, כמה זה מתוק מה שדוד המלך עשה, רב נתן מלמד אותנו, וואי, איי, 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 כמה מתוק, כמה מתוק. רבותיי, אני חשבתי שאני אספיק היום את כל, אבל אין דבר, אנחנו נמשיך הלאה בשבוע הבא. רק עכשיו אני רוצה לדבר משהו חשוב מאוד, קיבלתי רשות מהרב איתן שליטה. היום שאתם רואים, ברוך השם, יש, אנחנו מקליטים כל שבוע, ופשוט לטובתכם ולטובת הכלל, שמו טוב, העניין הוא כך, שהדיבורים האלה ששומעים אותו פעם בשבוע, אנחנו כל כך רחוקים מהדיבורים האלה בטבע, כל כך רחוקים, קשה מאוד לתפוס כאלה דיבורים. דיבורים כאלה צריכים שטיפת מוח. היהודי הזה, רבי יוסף, מה שאמרתי לכם, יש פה למשל קלטת מספר אחד, תרופת הפלא, הוא שמע, רבי יוסף הזה, שאני מספר לכם ככה, הוא שמע את הקלטת הזה למשל 50 או 60 פעם. אז מילא זה לא פלא שהוא ככה, שהוא זכה למה שהוא זכה. והדיבורים האלו צריכים הרבה שטיפה, לשטוף את המוח. המוח שלנו פה ככה פוג מלא, חלישות הדעת. זה לא מספיק ששומעים פעם להשאיר, פעם בשבוע. כאלה דיבורים האלה, כאלה דיבורים צריכים לחזור אותם יום יום. אמר לי יהודי, ממנואל, היה לי פעם שיעור במנואל. אז אמר לי אברך שם, אברך תלמיד חכם, אברך יקר מאוד. אמר לי, תאמין לי, הרבה שנים שבתי אצלך בשורים, עדיין לא מספיק קלטתי מה אתה רוצה.
אמר לי, פעם אחת נסעתי בהי באב, בהילולה של הרבי הקדוש, נסע לצפת עם כל המשפחה, יש לו אוטו, נסע, אולי היה אצלו אחד הקלטות, לא זוכר כבר הייתי אולי מספרה, לא משנה. ומה, הוא שמע אותו, הוא שמע את הקלטת במשך כל הנסיעה, נסיעה ארוכה מאוד, 12 פעם. הוא אמר, בפעם ה-12 הוא קלט מה אני רוצה. לא מה אני רוצה, מה רבנו רוצה. ומה שנקרא ברחוב, שהסימון ייפול. אני יודע, אני יודע על עצמי, כמה שנים זה לקח, וכמו שרבי נתן אומר כאן, אבל צריכים יגיעות גדולות לזה, ולחפש ולבקש ולהתפלל הרבה לשם יתברך על זה. ומילא, בבקשה, בשבילכם, ובשביל עוד בקשה שאני רוצה, קודם כל שכל אחד יראה לקנות כל שבוע את הקלטת של השבוע, וישמיע את זה לעצמו ולמשפחה, ולחברים. אין לכם מושג, מטלפנים עליי אנשים, אין ספור של סיפורים שהדיבורים האלו מביא שלום בית, מביא פרמסה, מביא בריאות הנפש והגוף. אפילו הם לא מדברים על עצות של שלום בית, לא מדברים על עצות מיוחדות על חינוך הילדים, אבל מזה כבר האדם שומע איך צריך לגשת לכל דבר, איך צריך לנהוג עם האישה, איך צריך לנהוג עם עצמי, איך צריך לנהוג עם ילד. הכל חיובי, חיובי. זה כל העניין. זה המפתח הראשי. אם אדם יש לו את זה, ומילא הכל נפתח. אספר לכם סיפור. אולי סיפרת לכם פעם, לא זוכר. שאמר לי אברך בכפר שלם, שאתם זכיתם בשיעור. עד היום זה היה בכפר שלם, אבל היום זכיתם אתם בשיעור הזה. זה עבר פה. אמר לי אברך שם בכפר שלם, שהשתתף בשיעורים. אתם יודעים, יש סדרה של שיעורים, שלום בית, סדרה של שיעורים של חינוך ילדים, יש כל מיני סדרות של שיעורים של רבנים שאומרים. אז הוא היה בסדרה של שיעורים של שלום בית, והיה כבר שם איזה 4 פעם, ושמע, יום אחד הוא שומע שיש שיעור, אחד, אליהו גודלבסקי, אחד מסכן שם, אומר שיעור בתל אביב, אז הוא התחיל לבוא לשיעור, פעם אחת, ומאז הוא בא לשיעור קבוע, ואחרי איזה שנה הוא בא ומספר לי את הסיפור. עוד הוא מספר לי שהוא השתתף בשיעור ההוא של שלום בית, אבל מה, לא עזר לו כלום, לא עשה לו שלום בית. ואז הוא שמע שיש שיעור מרבינו, הוא בא ואמר, שיעור אחד עשה לי שלום בית. זאת אומרת, פעם אחת הוא פגש איזה חבר, שהוא, החבר ההוא, משתתף בשיעור של השלום בית. הוא אומר לו, יוסף, למה אתה לא בא לשיעור? מה, אני לא יודע, 4 פעמים הלכתי, לא עזר לי כלום. פה שיעור אחד שמעתי כבר עזר לי. אתם מבינים רבותיי, זה הדיבורים כאלו, מטלפים על אנשים שיצאו מדיכאונות נפש. אני הקטן, רבותיי, חיפרפיתי בכוח הצדיק ודיבורים האלו, עצי את אנשים שהיו כלואים בבתים מרוב שיגעון, מרוב פחדים, בעיות נפשיות. לא יצאו לבית כנסת, לא יצאו לכולל, לא יצאו לעבודה. פשוט היו כלואים בבית, עם שטיפת מוח, על אברך אחד. אספר לכם, זה סיפור מאוד מאוד חזק. 4 שנים היה כלוא בבית. לא יצא מקווה, לא תפילה, לא שום דבר, בבית. המשפחה שאלת אותי, מה יהיה? מה יהיה? המצב פה. אמרתם, תראו, עם הדיבורים של רבנו זה יסודר. 4 שנים, אז לא אמרתי כל כך שיעורים כמו היום, זה היה לי יותר זמן. הרך הזה טלפן אליי כל יום. כל יום. אבל היום אין לי זמן כל יום לדבר בטלפון שם. גם אין לי כוח את הנפש, היום אני חייב לחלק את זה ברבים. אבל היום פשוט הקלטות. פשוט לשמוע את הקלטות. אז יום יום היה מטלפן אליי, הייתי מדבר איתו חצי שעה, פעמים שעה, פעמים פעמיים, 3 פעמים ביום. וזה פורים הוא טלפן אליי, ערב פורים, מוצאי פורים, ערב כיפור, מוצאי כיפור, כל יום בקיצור רבותיי. ולפעמים פעמיים ו3, לא היה מספיק בפעם אחת, סריקה אחת, היה צריך 3 דקות ביום לפעמים. היום רבותיי, הוא ברוך השם נמצא בכולל, לפני הצהריים, אחרי הצהריים, יושב ולומד בתמדה, מחבר ספרים. היום אברך הזה, לא עלינו, לא עליכם. אשתו עברה, אחרי שהוא עברי, אשתו קיבלה את המחלה הידועה. לא עלינו, לא עליכם. והוא החזיק כל הזמן את התיק. הוא דאג לה מהתחלת הסוף, הוא לאח לכל החופים, לכל הפרופסורים, לכל היועצים, לכל הרבנים. הוא אחז את התיק בידו, והוא הנהיג את כל התיק הזה בסייעת הנשמיים בכוח הצדיק. הוא לא היה מסכן זרוק והיו צריכים עסקנים בשביל שיטפלו בתיק ולקח אותה לרופאים ולכל הטיפולים.
הוא היה איתה כל הזמן. ואנשים חשבו, הבן אדם הזה בטח התמוטט אחרי שהקים אותה בעבר שלו. הוא היה מחזק אותם, באו לחזק אותו, הוא היה מחזק אותם, בור השם עברי. עכשיו הוא לבור ישלח לרפואה שתנה ושלא תדע יותר, אבל עברי בור השם. אבל הוא זה שהחזיק את התיק אחרי 4 שנים שלא יכול לעבור כביש. דיכאון נפש. הדיבור הם היו לרבותם. והיום היהודי הזה מחזק יהודים אחרים. זה הדיבור הנפלאים היו. זה לא אני רבותם, אני בסך הכל מלצר. ויש מטבח של רבי הקדוש ומתן הם המבשלים את הבישולים הנפלאים אלו, ואני בסך הכל ביקשתי שאני רוצה לזכור להיות מלצר. ברוך השם זכיתי להיות מלצר. לא יודע מלצר ראשי, לא יודע, מלצר פשוט גם טוב לי. אבל מלצר פשוט, מלצר דבר, אם אני קורא מכתבים מרב נתן אז אני דבר. אבל זה הכל הם, זה לא אני רבותיי. אל תטעו בי חלילה וחס, שלא נבוא למעלה ותראו אותי. מה הרמית אותנו? אני לא מרמה, אני בסך הכל דבר, מלצר, לא זה, פשוט. אז מאוד מאוד מבקש מכל אחד, קודם כל שכל אחד יקנה לעצמו כל שבוע קלטת מהשיעור. נשתדלתי היום ממש לפני, שזה, חיכית קצת בגלל שעוד לא גמרתי את הכמות. אז בוא חשם גמרתי את הכמות, בשקית השחורה זה השיעור של שבוע שעבר. ממש דיבורים נפלאים, אם חוזרים על זה כמה עשרות פעמים, אתה ממש חי, אתה תירוך גן עדן. בסך הכל 5 שקל, שזה שווה מיליונים, לא יכול לשלם את זה. זה רפואת הנפש, רפואת הגוף, הכל הכל יש בדיבור המאיר. ואני גם מבקש, אני לא יכול לבקש מכל אחד בתקיפות, אבל כן מותר לבקש תקיפות. רבותיי, תרחמו על עם ישראל. אני רוצה להגיד לכם סוד. שני דברים אני רוצה להגיד לכם, אשר נתן כותב. כולנו שואלים, משיח, משיח, מה, מתי יבוא המשיח כבר? זה אומר העיקוב זה בגלל צניעות, זה אומר בגלל לא שנרה, זה בגלל שנת חינם, זה אומר בגלל... כל אחד אומר משהו אחר. כולם צודקים, האמת הפשוטה, כולם צודקים. אבל האמת האמיתית זה לא נכון רבותיי. לא זה הסיבה. אבל כל הדברים האלה עוזר תשובה, ועם ישראל רוצים לחזור בתשובה. אבל אין את החכם, אין את הרופא שיש לו את הכלי אומנות לרפות אותנו. אבל אם יהודי יודע... מדיבורים כאלו, הוא יעשה מחלוקת? יהודי שיודע מדיבורים כאלו, שהוא נכשל ולשנורה, הוא לא יעשה תשובה? יהודייה שלא הולכת עדיין בצניעות ויודעת את הדיבורים הנפלאים האלו, היא כבר לא מתבלבלת. היא יודעת שהיא לא בסדר, שהיא לא הולכת בצניעות. אז מה הייתה צריכה לעשות? תתבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, תרחם עליהם, מה נעשה? יש לי צער גדול, קשה לי להתגבר, לא נעים לי מהחברות, לא נעים לי מהמשפחה, אבל יש עצה. תבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, תרחם עליי. אני רוצה ללכת בצניעות. ואז הקדוש ברוך הוא לא יכול לבוא בתלמוד, כי הוא ידע יצרנו. הוא לא תלמד את היצרה. זה שקשה לנו לדבר, זה הוא מבין, זה מובן אצלו. אבל למה אתה עושה הוואנטות? למה אתה בורח? למה אתה מצדיק? למה אתה מצדיק את העבירה? על זה יש עיכוב ביחד המשיח. או ההפך. או אתה מתייאש. למה אתה מתייאש? זה העיקר. מגלה רבי נתן, אומר רבי נתן בעלי מתרופה, אם העולם היו יודעים ומאמינים שאין שום יש בעולם כלל, אומר מזמן היה תיקון העולם. וזה הדיבורים האלו יביא את זה. ועוד דבר אומר רבי נתן בהלכות ברכת הפירות, הלכה ה', עוד י"ח נדמה לי. הוא מדבר שם, אומר, עיקר עיכוב הגאולה. עיקר עיכוב הגאולה. אומר רבי נתן, זה בגלל שלא מחפשים את הרבי והתלמידים שמגלים את הדיבורים האלו שמציע שאולי נקע. שהקדוש ברוך הוא אפילו אדם נמצא בשאול תחתית, כי ידע שהקדוש ברוך הוא עמו שם. אומר רבי נתן, זה שלא מחפשים את הדיבורים האלו, זה יקרה לתשובה גאולה. כשאנחנו נמצאים בשאול תחתות זה לא פלא. כשאנחנו נמצאים בקהילה אחרונות זה לא פלא, תנאים והנוראים ביקשו לא לבוא בדור הזה. אם הם פחדו לבוא, מה אנחנו? אותנו לא שאלו, אבל הביאו אותנו לדור הזה. הם אמרו יתר ולא יחמינה, שמשיח יבוא ולא נראה אותו. זה הם אמרו, אומר רבי נתן, אבל אנחנו אומרים יתר ויחמינה. אם יש רבי כזה, אם יש תלמיד כזה, אז אנחנו אומרים יתר שמשיח יבוא ונזכה לראות אותו בעזרת השם. אז רבי לרבותיי, רבי לרבותיי, תדעו לכם, עדיין אין חיילים שיתחילו להפיץ את הדיבורים האלו בעולם. ואני אומר לכם רבותיי, איפה שזה מגיע, הייתי שבוע שעבר, באתי
מהנופש, מקיבוץ חפץ חיים, באתי לפה. ביום שלישי שם ישב איזה ראש ישיבה מירושלים, יהודי נכבד מאוד, תלמיד חכם, אדם מבוגר בגיל 70. רואה אותי שם בחדר התה. אני נכנס, עושה לעצמי כוס קפה, והיה השגחה פרטית שאשתי הלכה כבר לחדר לנוח. וככה ישבתי לבד, הוא ישב עם אשתו, מיד התקדמתי שם, הוא ישב מיד בתחילה, התקדמתי שם. אז הוא קם ובא אליי, שואל אותי על שמי ומה אני עושה, סיפרתי לו. אז הוא שואל אותי, נו, יש פירות בזה? אז התחלתי לדבר איתו, אומר רבינו, והתחלתי באמת לדבר איתו על אחד זה שלמדנו היום. הבן אדם הזה היה המום, ראש ישיבה. המום הוא היה. העיניים שלו אורו. הוא התחיל להגיד לי, עכשיו מובן לי, לא הבנתי עד היום הזה. למה אנשים מתקרבים לברסלב? מה יש שם בברסלב? אורו עיניו. ואשתו ישבה שם בצד, היא שמעה את הדברי חיזוק. יום רביעי הגעתי פה לשיר, אז לא הייתי שם ברוך הטרם. וגם הראש ישיבה נסע לחתונה בירושלים. אז שני האנשים היו לבד. אז אשתו, היא בגיל מבוגרת, באה לאשתי, אומרת, אתם עושים מעשים כבירים. היא התחיה, 70 שנה חיים בעולם הזה, ולא יודעים שיש גן עדן בעולם הזה. רבותיי, ראש ישיבה בגיל 70 קנה ממני 4 קלטות בשבילו, הוא רוצה לשמוע. רבותיי, תסתרו דבר אחד, זה לא אני, אני בכלל כל מלצר. דבר, שום דבר. אל תעשו ממני עסק, אני שום דבר, אני מסכן כמוכם. אנחנו באותו ענייה. אותו ענייה, באותו גלים. עוברים מה שובר. אבל מה, אני גם הייתי פעם גיהנום. הייתי פעם גיהנום. גיהנום, מה זה גיהנום? גיהנום קטן מה שהיה לי. כף הכל, מה עברתי? איזה שבע מדור גיהנם היה לי בעולם הזה. אבל מה, תמיד התגגעתי, התאספתי לקדוש ברוך הוא. אבל לא ראיתי שום דרך, לא ראיתי אור בצע מנהרה שאפשר להתקרב אליו. יש גלים כאלו גבוהים עד הלב השמיים. איך אני מתקרב אליו? אני עומד בצד הזה, הוא עומד בצד זה, יש גלים גבוהים כאלו. אבל איזה גלים? גלים של תאוות ומידות שבוערים בתוך הבן אדם ושורף אותנו. איך אני מתקרב לו בעולם? איך? לא ראיתי. אבל היה לי השגחה פרטית, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. נתן לי כזה דבר שתמיד התחדשתי, תמיד התחלתי מההתחלה. לא ידעתי. לא התייאשתי. עד שזכיתי, בגיל 17 הגעתי לרבינו הקדוש, ואז אורו עיניי. אבל גם אצל רבינו לקח לי כך המון זמן עד שקלטתי מה רבינו רוצה. כשהגעתי לרבינו חשבתי שעושים התבודדות פעמיים עם צדיקים, וראיתי שזה לא ככה, שוב עבר עליי גיהני גיהנום. עד שבגיל 38, חודש לפני החתונה של הילד הראשון שלי, אז אורו עיניי והבנתי, אליהו תרד מהעץ. תרד מעט הגבוה שטיפסת בו ותתחיל מעט מעט, תתחיל להבין טיפין טיפין. אז זה היה בשחרית, שחרית למוחרת היורצייט של אמא שלי זכרונה לברכה, זה היה בתשנ"ג, הייתי בשחרית בשטיבלך בבני ברק והלכתי להתמוטט. אמרתי, אחרי תפילת שחרית, אני פשוט שם אותי על השולחן וחותך את עצמי לחתיכות. כבר לא יכול לסבול את עצמי. מה עובר לה? כאילו מעברים קשים. ולא מספיק כמעט כלום. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבינו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.